שלום שלום וברוכים הבאים. היום אנחנו הולכים לדבר על סיפור מדהים, סיפור על חדשנות שמגיע ממקום שאף אחד לא ציפה לו. בואו נחשוב רגע על חומר גלם עתיק, כזה שרואים משתמשים בו כבר אלפי שנים, ונדמיין איך הוא הופך לפתרון טכנולוגי חדשני לאחת הבעיות הכי גדולות בעולם. טוב, אז בואו ניגש ישר לשאלה המרכזית. האם דבר כזה בכלל אפשרי? כי בואו נודה על האמת, זה נשמע קצת כמו מדע בדיוני, נכון? מה הקשר בעצם בין צמר כבשים לבין מים נקיים? זה לא משהו שחושבים עליו ביום-יום, אבל בדיוק השאלה הזאת היא מה שהניע פרויקט מחקר פשוט יוצא מן הכלל. והתשובה, כמו שעוד רגע נראה, היא כן, כן גדול וברור. ומי שעומד מאחורי כל הסיפור הזה, הם לא מדענים בכירים במעבדה סופר משוכללת, אלא קבוצה של תלמידים מבית הספר התיכון השמל על נור, ביישוב חורה שבנגב. אז איך כל זה התחיל? הסיפור הזה מתחיל ממש בלב הקהילה, עם רעיון שמצליח לחבר בין מסורת, סביבה וגם מדע. אז הנקודה המרכזית פה היא הגאונות שבפשטות של הרעיון. לקחת צמר כבשים, חומר גלם שהוא גם מקומי וגם זמין, ולהפוך אותו בעזרת תהליך מדעי לפחם פעיל, וזה החומר שידוע ביכולות הסינון המעולות שלו. והמטרה הסופית, למצוא פתרון שהוא גם נגיש וגם זול לבעיית זיהום המים. יפה. בואו נמשיך ונראה איך הרעיון הזה קורם אור וגידים, איך הוא עובר מהתיאוריה למעשה. והמסע הזה, תתפלאו, לא התחיל בין מבחנות ומיקרוסקופים, אלא דווקא בשטח הפתוח של הנגב. וזה בעצם מה שהופך את הפרויקט הזה למיוחד כל כך. הוא פשוט צמח מתוך הסביבה. התלמידים הבינו שכדי למצוא פתרון אמיתי, הם צריכים קודם כל להתחבר לשורשים, למסורת ולידע המקומי. והתהליך עצמו פשוט מרתק. התלמידים לא ישבו וקראו מאמרים, ממש לא. הם יצאו לשטח, ביקרו בקהילות, למדו איך נראה תהליך הגז, ואספו בעצמם את חומר הגלם. הצעד הזה יצר חיבור כל כך עמוק בין המחקר המדעי שלהם לבין המורשת והסביבה שהם חיים בה. זה מדע עם משמעות אמיתית. אוקיי, אז הצמר נאסף והגיע למעבדה, ועכשיו מתחיל החלק המדעי, החלק המגניב של הסיפור, השלב שבו חומר גלם פשוט הופך לטכנולוגיה של ממש. המונח המרכזי פה הוא פחמון. במילים פשוטות מדובר בתהליך מבוקר של שריפה בלי חמצן, שהופך את צבעי הצמר למשהו שדומה לספוג, מבנה עם המון חורים קטנטנים. המבנה הזה עם מיליוני הנקבויות הזעירות יוצר שטח פנים עצום, וזה מה שהופך אותו למגנט של ממש למזהמים במים. הוא פשוט סופח אותם אליו. ופה רואים כמה השיטה המדעית שלהם הייתה מדויקת. שום דבר לא נשאר ליד המקרה. הם מדדו את המים המזוהמים לפני, יצרו את המסנן שלהם, סינונו את המים, ואז מדדו שוב. זאת הדרך להוכיח באופן כמותי וחד משמעי שההמצאה שלהם באמת עובדת. אז אחרי כל העבודה הקשה הזאת, החיבור לקהילה, הניסויים המדויקים במעבדה, האם זה עבד? בואו נגיע לרגע השיא של כל הסיפור הזה. והתוצאות פשוט מדהימות. הן היו חד משמעיות. בעוד שצמר רגיל כמעט ולא עשה כלום לאיכות המים, הצמר המפוחם, אותו פחם פעיל שהם יצרו בעצמם, הצליח לשפר באופן דרמטי גם את הצלילות וגם את התואר של המים. ההבדל היה כל כך גדול שאפשר היה לראות אותו בעין וגם להוכיח אותו במכשירי המדידה. והמשפט הפשוט הזה הוא מסכם את לב ליבו של הניסוי. ההשוואה הזאת היא ההוכחה להצלחה. הם לקחו רעיון, פיתחו תהליך, ובסוף הוכיחו שהוא יעיל באמצעות ניסוי מבוקר וברור. זו פשוט תמצית החשיבה המדעית בפעולה. אז אם נסכם, מה שראינו כאן זה הרבה יותר מניסוי מדעי מוצלח. זה סיפור על חיבורים. חיבור בין דורות, בין מסורת לבין קדמה, ובין בית הספר לקהילה שמסביבו. זה ממש מודל שנותן השראה לאיך חינוך יכול להוביל לפתרונות אמיתיים ורלוונטיים. וזה משאיר אותנו עם שאלה למחשבה. הפרויקט הזה מראה שהתשובות לבעיות הכי מורכבות נמצאות לפעמים ממש מתחת לאף שלנו, במשאבים המקומיים ובמסורות שאנחנו מכירים. השאלה היא, האם יש לנו את היצירתיות כדי לראות אותם? תודה רבה שהצטרפתם.